הולי שיט, אחי, כמה רימונים. זהו, אין לך ריספאונים יותר, גבר! איפה? שני? כנס, קדם, קדם. קדם, קדם. תרוץ, אחי, כנס לחדר. אתה אדום, גבר? תודה. זוז, יש פה שתיים. הוא מת שם! איפה? אני קופץ לשם אחי ואני מסתכל שם. אחד בסוף, אחד בסוף. גבר, דפקתי בך, גבר! פגע בך!